עם הילדים בעולם. הם פה איתנו כדי לשתף בכלים עוצמתיים שעזרו להם לשרוד את המסע. וגלן, הכלים האלה נבעו מעבודתך כאיש משרד ראש הממשלה, איש מערכת הביטחון. אתה היית מנהל עם לוחמים, לוחמי צללים נקרא להם ככה בכותרת ראשית, שיחות חוסן נפשיות. משם זה הגיע. אז תספר לנו קודם. בעצם אני שירתי 30 שנה מערכת הביטחון, גם עם טייסים, גם לוחמי ימ"מ, גם אנשים במערכות במשרד ראש הממשלה. ופרשתי, יצאתי לעולם לעשות טיול גדול, וחשבתי שעכשיו מתמקדים במשפחה. אבל שמה הבנתי שבעצם הכלים שהיחידות הכי עילית והצוותים הכי מובחרים עובדים איתם, זה מתאים גם למשפחה. כי החוסן שנדרש ללוחם ימ"מ או טייס שהולך וחוצה קווי אויב, כנראה שצריך לא פחות חוסן למשפחה לשרוד את הדברים ביחד, של 24/7 ביחד, ואנחנו הגענו למצבים לא פשוטים, וזה דרש הרבה מאוד חוסן, ויישמנו כלים. כלים שאתה היית משוחח עם לוחמים קצת לפני או קצת אחרי מבצעים גדולים שאף אחד לא שומע עליהם, כדי לתת להם יותר ביטחון, ואז אחר כך כדי גם לטפל בהם אם שחלילה לא יהיו טראומות או דברים שיושבים. הרעיון הוא באמת לעשות איזשהו ויסות רגשי. יש איזשהו תפיסה כאילו שאם אתה לוחם חזק, או גם מנהל שעובד בארגון הייטק, כאילו שזה עולם טכני בלי רגשות. אבל לא, הרעיון הוא להכניס לתוך הדברים האלו גם את הרגש, לא בעת הביצוע, אלא לדעת לבסס את הרגשות. לפני שאתה יוצא למשהו, לדבר על זה, להציף את הפחדים, את הקשיים, ללבן את זה. בביצוע אתה צריך להיות חד, כמו אותה, כמו אותה שגם נכנס וחוצה כמו שאני, וחיל אוויר, אתה לא חושב מה יש מסביב. אבל גם אחרי שאתה חוזר, חוצה קו חזרה, ואתה בבית, זה הזמן לפרוק. לא להגיד, אוקיי, אני גיבור, לא צריך הרגשות, אלא לדבר על זה. ולפני ואחרי צריך לווסת את הרגשות, לתקשר את זה בין אנשי הצוות, ולא לפחד. אז איך אתה לוקח את הכלים האלה, ובעצם משליך אותם, מכניס אותם לתוך התא המשפחתי של שניכם? התארחתם פה גם עם הילדים שלכם, אנחנו יצאנו להכיר אותם. אז מה קורה בארוחות הערב המשפחתיות אצלכם, ואיך זה עוזר? אז קודם כל, ארוחות הערב המשפחתיות היו עוגן. אנחנו טיילנו בכל כך הרבה יבשות ומדינות, ולפעמים לא ידענו איפה נשען למחרת בבוקר ובאיזה מדינה נהיה, אבל ידענו שכששבת מגיעה, אנחנו פורסים את ערכת השבת, שזה כלל מפה ונרות וגביע קידוש, אוכלים ארוחה חגיגית ואם אפשר היה גם עם חלות, ולאחר מכן עושים את השיחה השבועית. ובשביל השיחה השבועית היינו צריכים קצת לשדל את הילדים או ככה לשכנע אותם לשבת איתנו, וזה הרבה פעמים היה סביב איזושהי מסיבת חטיפים או ממתקים. והיינו עושים את השיחה לאחר הארוחה, מסכמים את השבוע שהיה, מתבוננים על מה שהיה, איזה רגע משמעותי היה, מסתכלים לשבוע לאחר מכן ומנסים לעבוד על התקשורת באמצעות אותה שיחה. בעצם אנחנו כאן כדי, זה החלק שלכם בבית, לחשוב איך עושים את זה בשגרה היומיומית. הרי אנחנו בכלל מדברים כבר, אנחנו בכלל זוכרים מה זה לעשות איזה מין חיבור, מין שולחן עגול משפחתי. מה המרכיבים של אותה שיחה? כאן בארץ יכולה להיות לדעתכם. אני חושבת קודם כל ליצור מראש את הסטינג. כמו שעושים שיחה שבועית בעולם הארגוני, זה תמיד טוב שיש סטינג ושיש כיבוד. אז אני חושבת שהסטינג הקבוע, המקום הקבוע, לאו דווקא המקום הפיזי, התפאורה, המפה, השולחן, האוכל הקבוע, זה ביצירת סטינג. מרכיב נוסף זה בתקשורת. היה לנו חשוב לעשות איזושהי התבוננות על מה שהיה. אז תמיד שאלנו לך, איזה רגע משמעותי היה לכם? השבוע. השבוע. בואו נתבונן לאחור, איזה רגע משמעותי היה לכם השבוע? כולם יכולים להשתתף, סבא, סבתא, דודה, אח, אחות. ואנחנו עושים את זה, אגב, עד היום בשולחן השבת שלנו, כשהמשפחה המורחבת מגיעה, וגלן יכול לומר, וזה כבר עובר לשלב הבא, שנקרא הדהודים, זה שלב למתקדמים. הדהודים. הדהודים, זה מתחום מעגלי הקשבה, אני מנחת מעגלי הקשבה. אז מתחום ההדהודים זה לשקף לאדם אחר, איפה ראיתי אותך השבוע? וכך יוצא שנגיד גלן ואני יכולים לשבת בראש השולחן המשפחתי, והוא יכול לומר ליד המשפחה המורחבת, איפה, הרי אנחנו עובדים ביחד, והוא יכול לומר לכל המשפחה,
אתם יודעים, אורית, השבוע עבדנו יחד ואני ראיתי שהיא עשתה משהו מסוים. אורית, לסיום אני דווקא רוצה לשאול שאלה אחרת. אתם מדברים על משהו שנורא מזכיר זוגות שנשואים הרבה מאוד זמן וצריכים לקבוע ביומן דייט נייט אחד בשבוע כדי באמת לאפשר להם לצאת. ואני אומרת לעצמי, מה בא לשבת בארוחת ערב, באמצע שבוע, לדבר? כאילו, למה צריך לייצר את המסגרת הזו בכלל, כן. כדי לעשות את זה כבר חשבי? צערנו צריך אולי. כן, מסתבר שאנחנו כולנו נסחפים לתוך השגרה, והמומנטום כולנו עסוקים, ואתה לא שם לב, הנה, עבר שבוע ככה, עבר חודש, עבר שנה, מה הספקנו, מה עשינו, זה, ככה זה, צריך לשבור את השגרה, לצאת, לעשות איזה משהו, אם אתה יוצא לסוף שבוע, אם אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני אעשה איזשהו שיחה. אם אתה לא עושה את זה במובנה, אתה נסחף עם השגרה. גם דוקטור פיץ' ראיינו אותו, אז הוא אמר שהוא מאוד חשוב לו להקפיד על שגרה עם בני המשפחה, והוא סיפר שהשנה הכי טובה שהייתה בחייו, זה כשהוא ביקש מהילד שלו מתנה. בבקשה, תן לי שעה שבועית. שעה שבועית. טוב, העולם... אנחנו רואים אותך מראיין את דוקטור פיל, המוכר והידוע בעולם. חבר'ה, אנחנו רוצים לסיים. אנחנו רוצים להודות לכם בשלב הזה. גלן ואורית כהן, תודה רבה. דברו, דברו.